אני ממש רוצה שתנסה את זה, כן. כאילו, הכל מתפתח לשם. ככה זה מרגיש לי בוואי, בלב שנפתח. מצב הרוח, אני מנהלת שיחות עם הירח, מטפסת מעלה-מעלה לגובה העיניים, קרוב אל השמיים, מקשיבים לכל העולם, לא כמו כולם. יש מכוניות שנוהרות שם למטה, לאן כולם ממהרים, כולנו נגיע לאותו מקום. מה זה משנה בכמה זמן את מבינה אותי? השם השפיתי אני חבר אותך, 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 אני חבר אותך,